אז מה נופל מהר יותר? קובייה או נוצה? קל? זהו שלא. גופים נופלים בתאוצה. אם אני אניח את הקובייה באוויר, כלומר אעניק לה מהירות התחלתית 0, הקובייה תפתח מהירות. זאת אומרת, תאוצה. כעת נותרנו עם שתי שאלות. השאלה הראשונה היא, האם גופים נופלים בתאוצה קבועה? כלומר, האם במהלך תנועת הגוף, קצב גידול המהירות הוא קצב קבוע? והשאלה השנייה היא, האם גופים כבדים וגופים קלים נופלים בדיוק באותה תאוצה? את התשובה לשאלה הראשונה נוכל למצוא באמצעות ניסוי פשוט. נוכל לתת לגופים ליפול ונמדוד את קצב שינוי המהירות שלהם. נראה שהתשובה לשאלה השנייה פשוטה. גופים כבדים נופלים הרבה יותר מהר מגופים קלים. גלילאו אומר, גופים כבדים וגופים קלים נופלים באותה תאוצה, 9.8 מטר לשנייה בריבוע. אם כך, מדוע בניסיון היומיומי שלנו נוצה נופלת הרבה יותר לאט מאשר קובייה? זה מכיוון שלנוצה שטח פנים גדול. שטח הפנים הגדול גורם להשפעה מוגברת של החיכוך עם האוויר, ולכן לנוצה לוקח יותר זמן להגיע לקרקע. אם נוכל לנטרל את השפעת החיכוך עם האוויר, נוצה וקובייה יגיעו לקרקע בדיוק באותו זמן. מדהים. בואו נבדוק את העניין הזה באמצעות ניסוי. הכנסנו את הקובייה והנוצה לתוך המחל. כעת נסובב את המחל. קל לראות שהנוצה ירדה הרבה יותר לאט מהקובייה. נחבר את המחל למשאבת וקום, ובואו נראה מה יקרה אז. מדהים, הנוצה והקובייה הגיעו לקרקע בדיוק באותו רגע. לגלילאו לא היה את כל הציוד הזה. אם כך, איך גלילאו הגיע למסקנה שקובייה ונוצה מגיעים לקרקע בדיוק באותו זמן? גלילאו השתמש בכלי רב עוצמה. ניסוי מחשבתי. ניסוי מחשבתי, אנחנו לא נדרשים לציוד בכלל. אך ורק ביכולת שלנו לחשוב. נניח שקובייה נופלת מהר יותר מאשר נוצה. ונראה שזה בלתי אפשרי. ניקח את הקובייה והנוצה ונקשור אותם יחד. כעת ניתן להם ליפול. מצד אחד, הקובייה כרגע סוחבת את הנוצה. הנוצה רוצה לרדת יותר לאט, הקובייה רוצה לרדת יותר מהר, ולכן התאוצה המשותפת צריכה להיות קטנה מהתאוצה של הקובייה, גדולה מהתאוצה של הנוצה. מאידך, לקובייה ולנוצה מסה משותפת גדולה מאשר המסה של הקובייה, ולכן הם צריכים ליפול יחד בתאוצה שהיא גבוהה מאשר התאוצה של הקובייה. הגענו לסתירה. מצד אחד התאוצה צריכה להיות גבוהה מהתאוצה של הקובייה, מצד שני התאוצה צריכה להיות נמוכה מהתאוצה של הקובייה. את הסתירה הזו נוכל לפתור אך ורק אם התאוצה של הקובייה והתאוצה של הנוצה הן תאוצות זהות. אם כך קיבלנו שקובייה ונוצה מגיעות לקרקע בדיוק באותו זמן. שתיהן נעות בתאוצה של 9.8 מטר לשנייה בריבוע. גם בניסוי המחשבתי וגם בניסוי עם הוואקום. זהו ההישג הגדול של גלילאו. יפה, לא?